אין כמו דשא ירוק ורענן כדי לתת לגינה מראה מטופח. אך מה נעשה בשמיטה? הדשא חייב להתייבש או לגדול פרק? בגדול התשובה היא לא. אפשר בקלות לשמור על דשא יפה ורענן גם בשנת השמיטה. באופן מעניין, התנאי לכך שנוכל לקבל דשא ירוק בשמיטה היא דווקא אם נקפיד יותר מבכל שנה לטפל בו כמו שצריך, ונוודא שהוא נשמר רענן במשך השמיטה כולה. אם נתרשל וחלק מהדשא יתייבש, הטיפול בו יהיה מסובך יותר מבחינה הלכתית, מפני שבשמיטה מותר רק לשמור על הקיים ולא לגרום לצימוח חדש. אז איך נטפל בדשא בשמיטה? השקיית הדשא מותרת בכמות ובתדירות הנדרשת לשם קיומו. מובן שבחורף הכמות הנדרשת פחותה מאשר בקיץ. עלינו להקפיד שהדשא אכן יקבל את מה שנדרש כדי שלא יתחיל להתייבש. לשם כך חשוב לוודא שמחשב ההשקיה פועל בתדירות הדרושה, שכל הממטרות פועלות, שיש חפיפה בין הממטרות ושאין שטחים מתים ללא השקיה. אם אירעה תקלה בהשקיית הדשא והוא יתייבש, עלינו להימנע מלתקן את ההשקיה כדי לטפל בחלקים היבשים. מפני שמלאכה זו, שמנסה לגרום לדשא להפוך מיבש לירוק, נחשבת מלאכת לאברוי ואסורה בשמיטה. אולם, במידה וקנה השורש או הגבעולים עדיין חיים, מותר לשמור עליהם כשלא ימותו, ולהשקות במינון נמוך כדי לשמור על הקרקע לחה. כמו כן, מותר לתקן ממטרה שבשטח שלה ישנם גם שטחי דשא שעדיין חיים, למרות שהיא תשקע גם שטחים מתים, מפני שהמטרה שלנו לשמור על הדשא הקיים. כיסוח הדשא באופן טבעי מעורר פקעות צימוח וגורם לו להתפשט יותר. מובן שאסור לכסח את הדשא כדי שהדשא יתפשט, ולכן אם ישנם שטחים יבשים או קרחות בדשא, אסור לכסח כדי שהדשא יתרחב. פקעות הצימוח מצויות בגבעולים שבתחתית עלי הדשא. אם הדשא יהיה גבוה כשנכסח אותו, בוודאי נחתוך גם מן הגבעולים ונעודד צימוח. ולכן כדי למנוע את פעולת הצימוח עלינו לכסח את הדשא בתדירות גבוהה ולשמור עליו נמוך. כך תמיד נכסח רק את העלים ולא את הגבעולים. לתדירות הכיסוח ישנה חשיבות נוספת. כאשר הדשא גדל לגובה, החלקים התחתונים שלו אינם מקבלים אור ועלולים להתנוון. אם תחתית הדשא תתנוון, כשנכסח אותו, אנו נחשוף אותו לאור מחדש ונהיה מעוניינים בהתחדשותו, פעולה שאסורה בשמיטה. ולכן חשוב לכסח את הדשא בתדירות גבוהה ולשמור עליו נמוך. בעל גינה פשוט, שבדשא שלו יש קרחות, והוא מעוניין לכסח אותו רק כדי שיהיה יפה, רשאי לכסח אותו כרגיל, כיוון שהוא אינו מתכוון להסמיכו. ברור שכוונתו לשם נוי, כדי שהדשא יהיה מכוסח ונאה. אולם גנן מקצועי, שרגיל לטפל בקרחות בדשא באמצעות הכיסוח, צריך להימנע מלכסח בסמוך לקרחות, או להגביה את סכין המכסחת לגובה המקסימלי, וכך ניכר שכוונתו לשם נוי בלבד. כאשר בעלי חיים פגעו בדשא וחפרו בו בורות, אסור ליישר את האדמה. בכך ישנו איסור חורש, שהרי הדשא יתפשט על אדמה זו. במידה וישנו חשש שאנשים ייפלו, אפשר בינתיים למלא את הבור בחצץ או בכל חומר אחר שאינו ראוי לשתילה, ולאחר השמיטה להחזיר לתוכו את האדמה. כאשר בתוך הדשא גדלה עשביית בר, הפוגעת במראהו, אפשר לרסס על ידי ריסוס סלקטיבי שאינו פוגע בדשא, או לקצוץ את העשבים השוטים. אך יש להימנע מלעוקרם, משום שבכך הופכים את הקרקע ומטיבים עם הדשא, ויש בכך איסור חורש.